שאף על פי שהורה את החץ, עדיין יכול לחזור ולמושכה אליו. מה זאת אומרת? שימו לב שכאן מדובר על העניין של הזמן, מימד הזמן. הדבר שאי אפשר לעשות בעולם, מה אי אפשר לעשות? אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה. אחרי שכבר דיברת, אחרי חיים למוות בעד הלשון דיברת, אתה לא יכול עכשיו להחזיר את הדיבור אחורה. וכאן מדובר בעצם למה? כי זה כמו חץ. אתה מדבר, אי אפשר להחזיר, אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה. עכשיו כאן מדובר בעצם על נושא של ממד הזמן. מה האדם רוצה לעשות יותר מכל? להחזיר את הגלגל אחורה. למה האדם רוצה להחזיר את הגלגל אחורה? מה המהות של הרצון של האדם להחזיר את הגלגל אחורה? מהות הרצון של האדם להחזיר את הגלגל אחורה פירושו שהאדם רוצה להחזיר את הבריאה למצב שבו היא הייתה לפני הבריאה, דהיינו שהאדם רוצה להיעלם. כאשר האדם אומר אני רוצה להיעלם, אני רוצה למות, רוצה להתאבד או כל רצון אחר, מה שהוא בעצם רוצה זה להחזיר את המצב אחורה. אפילו שבן אדם רוצה סתם רצון, אדם אומר אני רוצה איזה משהו, מה הוא בעצם רוצה? הוא רוצה למלא את הרצון שלו. הוא רוצה לחזור למצב ההתחלתי שבו הוא היה, לפני שהוא רצה את הרצון. כל המהות של הרצונות זה להחזיר את הגלגל אחורה. אני רוצה שהמצב יהיה בקדמותו, לפני שהיה לי רצון, כשהודע לי טוב, לפני שחוויתי תחושה של חסר. זה המהות של העניין, להחזיר את הדבר אחורה עכשיו. עכשיו, נגיד לדוגמה, יש את הנושא של טיפול בפוסט טראומה, בן אדם הייתה לו טראומה, ועכשיו הוא הולך לטיפול. כאילו קרה לו איזה משהו, עכשיו הוא נמצא בטראומה, אחרי האירוע יש לו טראומה. ואז הוא הולך לפסיכולוג, לרופאולוג, לפסיכיאטר, לרבי, לכל משוגע אחר. ואז הוא מחזיר את הגלגל אחורה, אומר לו, בוא עכשיו אנחנו נטפל לך במה שיקרה לך בעבר. בוא נטפל. ומה פה אותו אחד התפעל אמר, אני יכול, אחרי שכבר החץ נורא, אני יכול להחזיר אותו חזרה אחורה. מה זאת אומרת? אני יכול, אם מישהו נגיד קרה לזה דבר רע, אחרי שזה קרה, אני יכול לרפא אותו. שזה מעניין, שזה הכוונה, היכולת השליטה בזמן, היכולת לא להיות מושפע מהזמן, כי הזמן נגיד עושה לך דברים רעים. יש לך רצונות, קראו לך אירועים רעים, דברים רעים, והיכולת של אותו אדם היה לו, הוא אומר, אני יש לי כזאת יכולת שאני יכול לקחת את החץ אחרי שכבר יראו אותו, זאת אומרת, אם מישהו יראו בו חץ, הוא יכול למשוך את החץ, למשוך את החץ הזה, הוא אומר, גם אחרי שהחץ נורא כבר, אני עדיין יכול למשוך אותו. שמה זאת אומרת באנלוגיה? הכוונה שגם אחרי שהדבר הרע כבר פגע בך, אני עדיין יכול למשוך אותו אחורה. והקבצן, בלי ידיים, שהוא כביכול, אם אתה בלי ידיים, אתה גם לא יכול לראות את החץ, וכל שכן שאין לך יכולת למשוך את החץ אחרי שכבר יראו אותו. אבל הקבצן בלי ידיים, מה שיתבהר אחר כך, שהוא יש לו כזאת יכולת בידיים, שהוא יכול... גם אחרי שהוא יכול לעשות את הדבר הזה בשורשו, מה הכוונה בשורשו? הוא יכול לקחת את כל הבריאה ולכלול אותה בלפני הבריאה. כמו שהקבצן הקודם אמר, אני יכול לקחת את כל המקום ולהעלות אותו מעל המקום. או הקבצן העיוור אמר, אני יכול לקחת את כל הזמן ולהעביר אותו לפני הזמן. אין ההוויה כלל. זה הכוח שיש בידיים. כי רבי נחמן אומר שיש שתי ידיים. וצריך להוציא מכוח על הפועל, שזה נקרא מבחינת חתך, לחתוך את הידיים, שהבן אדם לא צריך להיות קפוץ ידיים, בן אדם לא צריך להיות במצב שהוא לא עושה כלום, בן אדם צריך לעשות דברים, להוציא מכוח על הפועל, לפתוח, לעשות דברים עם הידיים. אבל זה רק אחרי שלקחת את שתי הידיים שלך וחיברת אותם אחת לשנייה. כל זמן שלא חיברת את הידיים שלך אחת לשנייה, אתה לא ראוי בכלל להתחיל להוציא מכוח אל הפועל. מה הכוונה? קודם כל אתה צריך לקחת את הבריאה ולחבר אותה לפני הבריאה. קודם כל אתה צריך להבין שהכל אחד, אחרי שאתה מבין שהכל אחד, עכשיו תעשה מה שאתה רוצה. תרצה, אל תרצה, תאהב, תשנא, לא משנה כבר. אבל קודם כל אתה צריך להבין שהכל אחד. אם אתה לא מבין שהכל אחד, אין לך הוויה כלל. אין שום משמעות למה שאתה עושה בשום עושה בעולם. כל זמן שאתה לא מאושר בשלמות, אין שום משמעות למה שאתה עושה. כל זמן שאתה לא מבין למה אתה חי, אין שום משמעות למה שאתה עושה. שום מה המשמעות, אבל אתה לא מבין בכלל למה אתה חי. אז מה המשמעות? למה? כי אתה מאמין שאיזה מישהו אמר שיש משמעות לחיים? מי אמר? אולי אין משמעות. אולי בסוף צריך למות, ואתה צריך לחפש איך למות יותר מהר. מי אמר? מי אמר? צריך לבדוק.
ולכן כל זמן שאדם לא מבין למה הוא חי, כל זמן שהוא עוד לא קיבל שכל, אז מה, בשביל מה הוא חי בכלל? מה הסיבה? רבי נחמן אומר, כשאין האדם מסתכל על התכלית, למה לא חיים? אם אתה לא מבין מה תכלית החיים, אתה לא נהנה ממנה, אתה לא משיג אותה ולא נהנה ממנה, אז למה אתה חי? מאיזה סיבה? מה זה נותן לך? כלום, סתם, משוגע ועוד עובד, הוא מתאמץ, זה קשה לו, הוא מתאמץ לחיות, הוא מתאמץ לסבול. אנשים משוגעים. בכל מקרה, רבי נחמן אומר, קודם כל אתה צריך לחבר את הידיים, מה זאת אומרת לחבר את הידיים? קודם כל אתה צריך להחזיר את הבריאה לפני הבריאה, דהיינו להבין שהכל טוב, להתאחד עם מי שאתה באמת, שהבן מלך יחזור להיות מלך. אחרי שאתה חוזר להיות מלך, עכשיו זכותך לעשות מה שאתה רוצה. שזה המהות, שזה שורש המהות של העניין של למשוך את החץ אחורה. למשוך את החץ אחורה, הכוונה לקחת עם את הכוח שלך ולחבר את הבריאה לפני הבריאה. רבי נחמן אמר למישהו, אני יש לי כזה כוח בידיים שאני יכול להעביר לך את הידיים על העיניים ולבטל אותך במציאות. מה הכוונה? מה זאת אומרת? הכוונה היא שהוא אומר, אני יכול לתת לך שכל כזה, במציאות הידיים שלי, במציאות היכולות שאני יכול לתת לך שכל כזה, שלא תהיה יותר קיים במציאות. מה הכוונה לא תהיה יותר קיים במציאות? הכוונה שאתה חווה את עצמך מהפרספקטיבה של האחדות, מהפרספקטיבה שבה היית לפני שהיית כישות נפרדת. כי כל אחד ואחד היה הוא ולי, כל אחד ואחד, למרות שאדם בטוח שהוא נוצר שלשום. ואני לא אומר שהנשמה היא הייתה הורביה, כן? כי הנשמה היא לא הייתה הורביה, הנשמה היא לא נצחית. אנשים חושבים שהנשמה נצחית, הנשמה היא לא נצחית. למה היא לא נצחית? כי הנשמה היא רק חלק מהמעציל. הנשמה לא נצחית, הדבר היחיד שהוא נצחי זה מחויב המציאות. כל דבר שיכול לא להיות קיים הוא לא נצחי, הנשמה קיומה לא מחויב. קיומה לא מחויב מה מחייבת הנשמה להיות קיימת, היא יכולה לא להיות קיימת. כל הזמן כולו, כל העולם כולו, כל מה שיש שם, לא מחויב במציאות. רק המעציל, רק הדבר הראשון, רק המחויב, רק הוא הנצחי. והרעיון הוא שהאדם צריך לחזור להיות למה שהוא היה לפני מה שהוא היה, לחזור את הכל לשורשו. ושאלתי אותו, ואז אותו קבוצן בלי ידיים, שאל אותו את אותו אחד שהתלהב שהוא יכול, את אותו פסיכולוג שאמר, אני יכול, גם אחרי שהדבר הרע פגע בך, אני יכול לקשור לך. ושאלתי אותו, איזה חץ אתה יכול להחזיר? איזה חץ אתה יכול למשוך את זה אחורה? כי יש 10 סוגי חיצים, ואני כבר מראש אגיד, המספר 10 הוא מספר שרירותי לגמרי. רבי נחמן יכל לומר 3 מיני חיצים, 11 מיני חיצים, 100 מיני חיצים. יכל לזכור כל מספר ולפרש מה שרוצים. כן, המספר 10 אין לו שום משמעות מיוחדת. ושאלתי אותו, איזה חץ אתה יכול להחזיר? כי יש 10 מיני חיצים. אבל בשביל לעקוץ, כן, זה לא טוב, בשביל לעקוץ, 10 מיני חיצים מרמזים על הרבה דברים ביהדות. 10 ספירות, 10 מיני נבואה, 10 מיני נגינה, אז רבי נחמן אומר לך, תדע לך שהדברים האלה זה חיצים. החוכמת הקבלה הזאת, שאנשים אומרים קבלה, 10 ספירות, כתר, חוכמה, חסד, גבורה. רבי נחמן אומר לך, תדע לך, זה חיצים רעילים. תכף רבי נחמן מסביר פה שהחיצים האלה זה חיצים רעילים, חיצים שהורגים אותך. כי המקובלים, אלה שהמוח שלהם הוא מקובע, עם עין, אז קראו להם מקובלים, כי לא נעים לפגוע להגיד המוח מקובל, אבל הוא מקובל. וכל להגיד, הוא מקובע חברתי, זאת אומרת הוא מקובל חברתי, כאילו הוא שם עדינה כזאת. אז המקובלים הם כל היום מבלבלים את המוח עם 10 ספרות שלהם, כתר, חוכמה, גבורה, את התפארת, את הנצח, הנצח וההוד, ההוד והאם, כל היום מחרבשים לך במוח עם השיגעונות שלהם. ולמה מחרבשים לך במוח? כי כל הספירות האלה זה צמצומים, והם מתאמצים להשיג את הצמצום, ומדברים על הצמצום, נאחזים בצמצום, מתעסקים בצמצום, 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 בצמצום. הם לא מבינים שכל 10 ספירות האלה זה הכל עבודת אלילים אחת גדולה. כל הקבלה הזאת, כל תורת הקבלה, פרצופים, עניינים, ספירות, עולמות, זה הכל אתאיסטיות, זה הכל שיגעון. למה זה שיגעון? כי הם לא מתעסקים באחדות הפשוטה שלפני הבריאה. וכשאני מדבר על האחדות הפשוטה לפני הבריאה, עכשיו יקפוץ הטיפש
והיא אומרת, מה זאת אומרת, אתה אומר שאני לא מתעסקים בה? קודם כל נסביר, כי כל העשר ספירות זה אחרי הבריאה. זאת אומרת שכל הדיון בעשר ספירות הוא בלבול מוח אחד גדול, כי מה זה נותן לך? אתה צריך לחזור לפני הבריאה. עכשיו, יקפוץ, הקופץ, הטיפש, תגיד, מה זאת אומרת שהקבלה לא מתעסקת לפני הבריאה? הקבלה כן מתעסקת לפני הבריאה. עקודים, נקודים, ורודים, חיה, יחידה, בלה, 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 בלה. כי הקבלה כן אומרת לך מה לפני בריאת העולם. אז הכל חרטוט, למה זה הכל חרטוט? כי הסברתי כבר הרבה פעמים, ונסביר עוד פעם. בריאת העולם זה לא מה שהיה לפני שנוצר הזמן והמקום שלנו. בריאת העולם פירושו מה שהיה לפני שאלוהים רצה, לפני שלאלוהים היה רצון, לפני שלאלוהים הייתה מחשבה, לפני שלאלוהים הייתה היכולת לברוא את העולם. גם היכולת של אלוהים לברוא את העולם, גם את זה היה צריך לברוא. מה זאת אומרת היה צריך לברוא? אלוהים הוא כל יכול, הוא יכול לברוא את העולם. הוא תמיד יכול לברוא את העולם, זה לא נכון. כי בהתחלה של הכל יש אחדות מוחלטת. אם אתה אומר שאלוהים מאז ומעולם, באופן נצחי, באופן מחויב, יש לו את היכולת לברוא את העולם, אתה בעצם אומר שהפוטנציאל לקיומו של העולם הוא מחויב המציאות. וזה לא יכול להיות, כי מחויב המציאות זה דבר אחד. כי אם אתה אומר אם אתה אומר שאלוהים, היכולת של אלוהים לברוא את העולם היא מחויבת, היא תמיד הייתה קיימת, היא מחויבת, זאת אומרת שיש לנו נפרדות כבר בהתחלה. כי אם אתה אומר לאלוהים יש יכולת, זה פעם נפרדות, יש אלוהים והיכולת שלו. אם אתה אומר לאלוהים יש יכולת לברוא את העולם, אבל יש לו יכולת כזאת נצחית, אינסופית, אז זאת אומרת שאתה אומר שתמיד, שכבר בנקודת ההתחלה יש נפרדות, כי כבר בנקודת ההתחלה יש פוטנציאל שיהיה משהו שהוא לא אלוהים. בכל מקרה, מה שאני בעצם בא לומר, שלפני בריאת העולם פירושו, מה שהיה לפני שהיה השינוי הראשון, לפני שבכלל היה לבורא לעצמו, לפני שבכלל הבורא היה מודע לעצמו, אפילו הוא לא היה מודע לעצמו, כאילו אתה אומר הוא מודע לעצמו, כבר שלושה אובייקטים. יש אותו, יש את המחשבה שלו, ויש את הדבר שהוא חושב עליו. זה שלושה. הוא משתקף אצל עצמו בתוך המחשבה של עצמו, לא שלוש ישויות. בכל מקרה, מה שאני בא לומר, שגם חוכמת הקבלה לא מתעסקת באמת במה שהיה לפני. הם אומרים, אל תענה לך רשות להרהר. למה? כי הם כופרים, הם אומרים, זה מבצר גדול, אי אפשר להיכנס למבצר הזה, זה סרח גדול, ואין אפשרות, זה מבצר, אי אפשר להיכנס. אבל הקבוצן, בלי ידיים, אמר, אני אין לי מה, אני יכול להיכנס לתוך המבצר, ולהוציא משם את בת המלך ולרפא אותה. אז בכל מקרה, רבי נחמן אמר לאותו אחד, אמר לו, איזה חץ אתה יכול להחזיר? אתה אומר שגם אחרי שהחץ נורא, נורא קרה, אתה עדיין יכול להחזיר, או איזה חץ אתה יכול להחזיר? כי יש עשרה מיני חיצים, יש עשרה מיני סמים. היינו, כשרוצים לראות חץ, כשאתה רוצה להרוג מישהו, אתה יורה עליו חץ, אז מושכים את החץ הזה באיזה סם. מה זאת אומרת מושכים את החץ באיזה סם? לוקחים חומר מסוים ושמים על החץ, כדי שהחץ שיפגע בבנאדם, שייכנס הרע ויהרוג אותו. ויש עשרה מיני סמים, יש עשרה סוגי חומרים רעילים שהורגים את הבנאדם. שכשמושכים את החץ בסם אחד זה מזיק ככה, ומשכים בסם אחר זה מזיק אחרת, מזיק יותר, וכן יש עשרה מיני סמים שכל אחד גרוע יותר. חיינו שמזיק יותר, וזה בעצמו עשרה מיני חיצים, כי החיצים הם מן אחד, רק מחמת שינוי הסמים שמושכים את החץ, על כן נקראים עשרה מיני חיצים. ואז הוא אומר לו, תקשיב, יש עשרה סוגי חיצים, ופה רבי נחמן נותן לך חשיבה מלא, הוא אומר, תקשיב, החץ הוא תמיד אותו חץ. מה שגורם לחץ אחד להיות רעיל יותר מחץ אחר, זה החומר ששמים על החץ. מה רבי נחמן בא להגיד לך? בא להגיד לך, תקשיב, המציאות היא אותה מציאות, השאלה איזה חומר אתה שם עליה. יש חומר אחד שעורג אותך ככה וחומר אחד עורג אותך ככה, אבל החץ הוא אותו חץ. ואמרנו, רגע, אז איזה חץ אתה יכול להחזיר? גם שאל אותו, אם קודם שהגיע החץ לאותו שזרקה לו הוא יכול להחזירה, ואם גם אחר שהגיע החץ עדיין יכול להחזירה. אמרנו, יש פה שני דברים. כשאתה יורה על מישהו חץ, אחד יכול לומר, אני יכול להחזיר את החץ גם אחרי שיורו אותו, אבל רק לפני שהוא פגע באדם. חלק זה כבר פגע באדם, אני לא מסוגל. זה כמו שהבן אדם אומר,
אני מסוגל לעזור לך לא ליפול לדיכאון, אבל אם כבר נפלת לדיכאון